ברוכים הבאים לנקודה IL, תוכנית שבועית בשיתוף הסוכנות היהודית וההסתדרות הציונית, שעושה סדר בכל מה שקשור לנקודה הזו שאנחנו חיים בה. הכל על מה שבין ישראל לעולם, איך אנחנו נראים מכאן, איך אנחנו נראים משם. חצי סיכה על מפת העולם, וכל כך הרבה נקודות מבט. נקודה IL, יצאנו לדרך. על הקשר המיוחד בין תרבות לציונות ועל החיבור הייחודי של תרבות לישראל עם הפריפריה, נדבר היום עם ראש המחלקה לפעילות בישראל של ההסתדרות הציונית העולמית, יעקב חגואל. עוד יהיו איתנו בנושא הזה מנכ"לית תרבות לישראל, רינת גלאון, מנהלת התרבות בחבל אשכול דליה חרלאפ, ושחקן תיאטרון הקאמרי ובית לסין, אייל רוזלס. נצא לקיבוץ הגעתון, לבקר את משתתפי תוכנית מסע מחול, וגם התרבות והאמנות הישראלית הן אולי שגרירות ההסברה הטובות ביותר שלנו. נפגוש שני יצואני תרבות ישראלית. רודריגו ויינר, מנכ"ל דסק אמריקה הלטינית בהסתדרות הציונית העולמית, וליפז בן יצחק, שליחת הסוכנות היהודית, שחזרה אלינו מאוניברסיטת מסצ'וסטס. נבקר בתוכנית בוחרים אחר של הסוכנות היהודית שעושה תיאטרון באפולה. נקפוץ לבקר את הקהילה היהודית במינכן ונארח משתתף בתוכנית המוזיקלית מסע רימון. וכמו תמיד, נסיים בפינת הג'וטיוב עם אבי מאיר. נקודה IL, יצאנו לדרך. תרבות לישראל הוקמה במטרה לקדם תוכניות תרבות שנתיות ביישובי הפריפריה. לעודד ניוד של אירועי תרבות איכותיים, לסייע, לייעץ ולתמוך בקיום סדרות תיאטרון, מחול, מוזיקה, קולנוע, ספרות ואומנות פלסטית. אנחנו מבקשים לשוחח ולהבין יותר טוב על הקשר המיוחד בין תרבות לציונות עם ראש המחלקה לפעילות בישראל של ההסתדרות הציונית העולמית, מר יעקב חגואל. שלום לך, יעקב. שלום וברכה. בוא נשמע מה היה הרעיון שעמד בהקמת התוכנית, הקשר בין ההסתדרות הציונית לתרבות. הקשר הוא קשר ברור. הרצל ראה את הציונות כאידיאל מתמשך, כמשהו שצריך להמשיך אותו גם אחרי הקמת המדינה. ואנחנו, בשיתוף עם משרד התרבות והספורט וברשות השרה לימור לבנת, לקחנו את העניין בצורה רצינית, ומזה כשנתיים אנחנו עושים תרבות בכל הארץ, ובעיקר בפריפריה. כן, באמת צריך להדגיש שזו תוכנית שהיא צעירה יחסית, הוקמה כמו שכרגע אמרת לפני כשנתיים, והפכה להיות חלק ממש מתוך האג'נדה של הסוכנות, של הציונות, ככה אתה רואה את זה? מתוך האג'נדה של ההסתדרות הציונית העולמית, מתוך האג'נדה שלנו כעם ישראל, שאנחנו צריכים להנגיש את התרבות לכל אדם. גם אם הוא גר בקריית שמונה וגם אם הוא גר בדימונה, הוא צריך לקבל תרבות, לא רק האדם שגר בתל אביב וגר ליד הבימה. כי לצערנו המציאות מלמדת אותנו שהוא מקבל פחות. נכון, ואנחנו בעזרת משרד התרבות והספורט עוזרים לסבסד, ואנחנו בעזרת המשאבים האלה מצליחים להנגיש את התרבות ואת האומנות לפריפריה. איך זה באמת מתבצע? הזכרת את המילה סבסוד. אנחנו, ישנם קריטריונים שקבעו במשרד התרבות. אנחנו עובדים על פי הקריטריונים. יש פה אלמנטים שונים של מצב סוציו-אקונומי של יישוב, מרחק שלו מתל אביב, עדיפות לאומית, הכל ביחד נכנס לתוך איזושהי נוסחה אחת, ואנחנו, בעזרת הנוסחה הזאת, עוזרים לרשויות המקומיות והאזוריות להנגיש את מופעי התרבות ואת אירועי האומנות אל הפריפריה שלהם, כמו אותו אזרח שיכול להיות נגיש לכך בהרבה יותר קלות בתל אביב. זאת אומרת, אם אני מבינה נכון, ותקן אותי אם אני טועה, למעשה אתם כבר לוקחים את אותו סל תרבות שקיים, ואתם המתווך שמצליח להביא את אותו סל עבור הפריפריה. אנחנו עוזרים בתיווך, כן. ובמימון בעזרת משרד התרבות והספורט. אתה מרגיש שכבר הגעתם לאיזשהם הישגים? אתה כבר יכול לסכם את השנתיים האלה כהצלחה? אנחנו עמומים מכמה הישגים. דבר ראשון, ישנה את הפעילות השוטפת, שזה העיקר הגדול, שאנחנו מביאים מאות ואלפים לפעמים של אירועי תרבות אל הפריפריה, שזה הכי חשוב. מעבר לכך, יש אירועי שיא שהצלחנו לאסוף בתקופה הקצרה הזאת. למשל, לפני כחצי שנה הפקנו מטבריה ועד באר שבע בארבעה ערים, גם בנתניה ובאשדוד, עשינו לילה לבן, לילה לבן בעיר, כמו לילה לבן בתל אביב, רק הרבה יותר טוב והרבה יותר רחוק. אל תפתח חזית עם רון חולדאי, תזהר. לא, אני חושב שתחרות זה דבר טוב. אני
חושב שתחרות זה דבר טוב, והיה כיף לראות עשרות אלפי תושבים שגרים ביישובים האלה ובאזור שלהם, מגיעים אל האירועים, גם באמצע הלילה, ושמחים ורוקדים, ועם ישראל חי, מדהים. הדגש אגב הוא באמת להביא את, את אותם אירועים או אותם, אותה אומנות של המרכז לפריפריה. מה אם אגב ליצור את האומנות מתוך הפריפריה? גם בעניינים האלה אנחנו מתעסקים. אנחנו בעיקר בהסתדרות הציונית העולמית רוצים, אנחנו נמצאים איפה שצריכים אותנו. ואנחנו מנסים לעזור ולקחת אלינו משימות לאומיות חזקות כדי לעזור ולפתח את, את העם הזה בתוך המדינה החשובה הזאת. ועכשיו דיברנו באמת על ההישגים וזה נשמע באמת חגיגה אחת גדולה, ובכל זאת זה נשמע לי גם לא קל. אני מניחה שהרבה קשיים עמדו ועדיין עומדים בדרככם להביא תרבות לפריפריה. זה נכון, זה לא קל, אבל מצד שני זה מחמם את הלב לראות חיוכים של אנשים, לראות שמחה של אנשים. אבל איפה הם הקשיים שבהם אתם נתקלים? ישנם הרבה קשיים, ישנם קשיים בירוקרטיים, ישנם קשיים של... מי לא נותן לכם לעשות את זה? אני לא רוצה להרוס מחות. אני רוצה להבהיר שמדובר פה על חברה שעושה טוב לעם ישראל. מדובר פה על חברה שהיא חברת בת של ההסתדרות הציונית העולמית, שנקראת תרבות לישראל. יש שם צוות נפלא ואנשים מדהימים שמבינים בתרבות ועושים תרבות, ומה שאכפת להם שאנשים בסופו של יום ייהנו מהתרבות הזאת. עכשיו, אנחנו מכירים, זו לא הפעם הראשונה שאתה מתארח אצלנו, וכבר נכון. למדתי להכיר שאתה איש מאוד אופטימי, בעל חזון, כמו אגב רוב האנשים שאני מכירה שעובדים בסוכנות. ואני אשאל אותך שאלה שנדמה לי שכבר אני יודעת את התשובה על סמך היכרותנו, ובכל זאת אני אשאל אותה. אתה חושב, או אולי תנקוב אפילו באיזשהו מועד, מתי הפריפריה תהיה מספיק חזקה כדי לא להצטרך בשירותים היפים שאתם נותנים לה? אני לא אנקוב במועד, אבל בהחלט אני מאחל לכך, ואני אשמח שכל מי שיכול לעמוד על רגליו לבד, יעמוד על רגליו לבד. ואנחנו נעשה את הכל כדי לעזור לו, כי בסך הכל אנחנו עם אחד, ואנחנו רוצים לעשות דברים ביחד. וכיף לנו לעזור, אבל יהיה לנו כיף יותר שאנשים באמת, אותם יישובים יצליחו עם עצמם לעשות את הדברים. אבל אני חושב שמדובר פה על אנשים נפלאים, מדובר פה על יישובים נפלאים, בעיקר ראשי רשויות ורכזי תרבות, שעוזרים להביא את אותה תרבות שחסרה לפעמים אל הפריפריה, וזה כיף לראות אנשים שמחים אחרי כל הופעה או תוך כדי הופעה, וכיף לראות את עשרות מכתבי התודה שאנחנו מקבלים מהרשויות המקומיות ואת הטלפונים, תביאו עוד תרבות, ואנחנו כיף לנו לעשות דברים אדירים. ואני אומר שוב, בעזרת המיזם הזה שהוא שלנו ביחד עם משרד התרבות והספורט וברשות השרה לימור לבנת, אנחנו עושים דברים נפלאים. אני מאוד רוצה להודות לך, מר יעקב חגואל מההסתדרות הציונית. תודה רבה. תודה רבה, אלי. תרבות וציונות, כאמור, אתם רואים, הולכים ביחד. מה שאומר שמחול וציונות זה בכלל ריקוד מיוחד במינו. צוות נקודה אל יצא לקיבוץ הגעתון למסע מחול. במסגרת עידוד תוכניות חדשות של הסוכנות היהודית, נבחרה להקת המחול הקיבוצית בקיבוץ געתון לפתוח תוכנית מסע חדשה בתחום המחול. I just graduated from UCLA and this was something that came up that was dance related, which is something I've always been very interested in pursuing and have been pursuing my whole life. הלהקה מציעה תוכנית ייחודית בה יכולים רקדנים יהודים מרחבי העולם להגיע לישראל ולהשתלב במסגרת מקצועית של לימודי המחול. The balance that we get between sort of the massage side and the dance side is actually pretty even. Usually what happens is the majority of our time we're here in the kibbutz dancing every day, and then we will have excursions that are organized for us where we'll go to like the Negev or Jerusalem or Tel Aviv to sort of see and experience other aspects of Israeli life. בדומה לשאר תוכניות מסע, הצעירים לומדים עברית, זהות יהודית, וכמו כן מטיילים בארץ ולומדים להכיר אותה. A lot of the times these experiences that we do outside of the studio are experiences that we can take with us back in and actually use the emotions that we got from the trips and from the volunteer work into our dance. בימים אלה הוענקה ללהקת המחול הקיבוצית תעודת הוקרה מטעם הסוכנות היהודית על שיתוף הפעולה ועל החוויה המעצבת במסגרת הפרויקט. Just a
Being here has been really an amazing experience for me, life-changing definitely, and I'm planning to stay for the next 5 months for the next massage program as well. So that's how much it's affected me. התוכנית משודרת בחסות גינדי תל אביב, פרויקט של פעם במאה שנה. הערב במגזין. המינוי שלי הצליח להרגיז כמה אנשים. הוא היה מפכ"ל צעיר ומבטיח, אבל אז נאלץ להתפטר. להוציא מעבריינים מידע כנגדי. משה קרדי סוגר חשבון. המפכ"ל הוא הרבה יותר חזק מסרתי. חושף משטרה שלא הכרתם. מאבקי כוח, נקמנות, תקיעת סכינים בגב. המגזין, הערב, 5:55. Steve is home reading a script when suddenly the doorbell. Whoa. Thug A pins him while Thug B says, Jack wants his money back. Steve says, I don't know what you're talking about. Cut. Last chance. Suddenly the phone rings. Where are you? I'm waiting outside his house. Realizing their mistake, the thugs just say, sorry, and leave. The end. When it's HBO on Yes, you can always expect more. מעל מיליון צופי יס כבר נהנים מסדרות המופת של HBO ללא תוספת תשלום. Yes או, אל תתפשרו על פחות. Yes. אל תבכו שלא נשאר, כי זו באמת ההזדמנות האחרונה. מנקים עדפים במשבר לצרכן. נעלי ריצה נייקי לגבר שבמבצע, רק ב-299 שקלים. בקנייה של יותר מ-200 שקלים. אתם עוד פה? המשבר לצרכן. גם אתם עוברים ל-9 מיליון? ברור, מי לא? מה קרה? מה זה? אם כולם יעברו ל-9 מיליון, מי יישאר לממן את שוק ההון? כולם יעברו ל-9 מיליון, במקום סקי באלפים, שוק היחליק והחרמון על ניילון. וסק סלמון, אין שם פיניון, לא, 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 אין מניקור, לילדון בטניון. די, מי נעס, כמו לא סמי. זה ישב לכולכם על המצפון, אם תעברו ל-9 מיליון. במקום לממן סוכן ביטוח, התקשרו והצטרפו ל-9 מיליון. גם תוכלו לחסוך כסף בביטוח מקיף לרכב, וגם תיהנו מחודש מתנה. 03-9 מיליון. בואנה, זה טס! על כמה אתה סרפינג? 20 מגה. 20 מגה? כן, אצלנו זה סטנדרט. טוב, דוד. ישראל עוברת לסטנדרט מהירות חדש. 20 מגה. שדרגו עוד היום לאינטרנט NGN במהירות 20 מגה. לשנה שלמה ללא תשלום נוסף. כן, ללא תשלום נוסף. אל תחכו, חייגו עכשיו. זה סטנדרט. בזק, הכי טוב בבית. יפית, את לא מאמינה. גיליתי ג'ל כביסה מדהים. סאנו מקסימה. סאנו מקסימה. ג'ל כביסה עם הסופרבול. הג'ל חודר מיד הכתמים ומנקה ביעילות. מדהים. סופר נוח ומתאים לשימוש חוזר. המלצה שלי, סאנו מקסימה ג'ל. עם הסופרבול שעושה את ההבדל. הגיע הזמן שכל אזרח ואזרח בישראל יקבל הרבה יותר. מצטרפים לטריפל שבמבצע ומקבלים אינטרנט במהירות 100 מגה, טלוויזיה עם מגוון חבילות וטלפון ללא הגבלה, רק ב-329 שקלים לחודש, והחל מ-20 שקלים לחודש לספק אינטרנט. כך תחסכו 40% לעומת המתחרים. המחיר ל-18 חודשים. להצטרפות כוכבית 6900. תתמודדי, אני הולך, מה אתה עושה? הצטרפו ותענו מלפחות 20% הנחה בביטוח המקיף לרכב. בגלל המחיר, בזכות השירות. ראיתי דורון, לילד שלך ולילד שבך. האם ידעתם שהשיניים מהוות רק רבע מחלל הפה? אבל החיידקים נמצאים לרוב במקומו שלא ניתן לראות. לכן, יש ליסטרין. הודות לנוסחה הייחודית, ליסטרין שוטף בעוצמה את כל חלל הפה. ליסטרין מפחית 99.9% מהחיידקים כפי שהוכח במבחני מעבדה וחודר לעומק שכבת הפלאק. מה שצחצוח מתחיל, ליסטרין מסיים. ליסטרין, שטיפת הפה היומיומית המומלצת ביותר על ידי רופאי השיניים בישראל. פיצוץ נגד חיידקים. הלו? מודי? התחלפנו במכשירים, זה קטורזה. קטורזה! קטורזה!
הלו. קטורזה, בחיית, מתי מחליפים טלפונים? אשתך תוכנת אותי. שנייה, שנייה, אשתך ממתינה. הלו? הלו? הלו. הלו, מודי? כן. זה לא מודי. למה לא? זה לא הכל שלו. לאן חייקת? למודי? נו. אבל זה לא הכל שלו. אני צרוד, שתיתי מים אחרי הבטיח. מי מדברת? דנה, יועצת ההשקעות שלך מהסניף? מה רצית? יש לי תשובה לשאלה ששאלת אותי. המניה עולה בארבעה. חכי שנייה, חכי שנייה. מודי, עשה טובה. עכשיו אתה מתקשר לדיסקונט, תגיד להם שאתה זה אני ותגיד להם... מודי יוצא לעוד משימה, קטורזה וגם אתם יכולים להנות בכל אחד מסניפי דיסקונט מיועץ השקעות אישי וזמין, אשר יטפל באופן מקצועי וצמוד בתיק ההשקעות שלכם. פרטים בכוכבית 6113 ובאתר. הלו. מתי מחליפים טלפונים? מי זה? מי זה? מודי! לא יכול להיות. כמה? אני מודי. עוד שירות מבית דיסקונט אינבסט. יתנו. הבטיחו לנו. יקבלו. לא יתנו. היזמים לא ביצעו את המטלות האלה. גם יקבלו. אנחנו אומרים לראות שישה גני ילדים חדשים. הם בנו שישה גני ילדים חדשים. לא בנו שישה גני ילדים, אלא... הם בנו בריכה חדשה, ספרייה חדשה, אולם אירועים חדשים. שלישי במקור, איך ישנם יזמי נדלן ועיריות ששמים עלינו פס וצוחקים כל הדרך אל הבנק? האינטרס של העירייה היחיד היה לדפוק קופה ולעשות כסף. המקור, שלישי אחרי החדשות. התוכנית משודרת בחסות גינדי תל אביב, פרויקט של פעם במאה שנה. חברת תרבות לישראל היא כאמור מיזם ייחודי וחשוב המקשר את הפריפריה והתרבות הישראלית. אנחנו רוצים לשמוע עוד על התוכנית מהאנשים שבשטח. שלום עכשיו למנכ"לית תרבות לישראל רינת גלאון, מנהלת התרבות בחבל אשכול דליה חרלאפ, ומיד גם נשוחח עם שחקן התיאטרון הקאמרי ובית לסין אייל רוזלס. שלום רינת, אנחנו נתחיל איתך. מה בעצם, שמענו מקודם ממר יעקב חגואל באופן כללי באמת על הפרויקט עצמו, על תרבות לישראל, איתך אני רוצה להיכנס לרזולוציה יותר גבוהה ולשמוע על הסדר היום של הפרויקט. אוקיי, אז סדר היום הוא עמוס מאוד. בעצם אנחנו מטפלים בכמה דברים במקביל. התפקיד שלנו כחברת תרבות לישראל, כשמה כן, היא באמת להביא את התרבות אל הפריפריה. אבל לפני כן אני חייבת לציין שזו חברת בת של ההסתדרות הציונית, שמעת קודם את יעקב חגואל, ואכן אנחנו תחת המחלקה שלו לפעילות בישראל, וכמובן בשיתוף פעולה מלא, הדוק, עם משרד התרבות, שמי שמובילה אותנו במדיניות, כמובן זה שרת התרבות והספורט, חברת הכנסת לימור לבנת. ומה עכשיו... אתם עושים בפועל? אוקיי, אז מה אנחנו עושים בפועל? אנחנו דואגים בעצם לשני סוגי פעילות במקביל. אחד זה הפעילות השוטפת ביישובים. כל יישובי הפריפריה מתקיימת שם פעילות תרבות במהלך כל השנה, ואנחנו בעצם תפקידנו לסייע להם לבנות תוכניות שנתיות של תרבות, של תיאטרון, של מוזיקה, של מחול, של אומנות פלסטית, ספרות, קולנוע, כל תחומי האומנות מגיעים אל הפריפריה, ובמקביל לסדרות הקיימות, שאנחנו מסייעים להם גם תקציבית, אנחנו גם מסייעים בפרויקטים ייחודיים, כשאנחנו רוצים לטפח מגזרים ייחודיים. כישרונות באזורים עצמם שאליהם אתם מביאים. גם כישרונות, לדוגמה, היו לנו שלוש תערוכות שהפקנו של אומני הנגב, כמובן, הנה דליה תוכל להעיד, תושבי המועצה האזורית אשכול והנגב המערבי, הנגב המזרחי, כל יישובי עוטף עזה, השתתפו אומנים בתערוכות שכרגע מתניידות בעצם אל כל רחבי הארץ. אז רגע, אז זה רגע אחד באמת, אנחנו כבר נגיע לדליה באמת, אבל עוד שאלה אלייך, איך אתם בוחרים? מי כן ומי לא? זה נשמעת לי עבודה לא כל כך נעימה. אוקיי, אז בעצם אנחנו לא לגמרי בוחרים מי כן ומי לא, יש מדיניות. ואנחנו עובדים לפי מדיניות, עברנו לאחרונה מכרז, והחוקים הם מאוד ברורים. אנחנו מחויבים אל קהלי הפריפריה, ואם את שואלת מי זה פריפריה, זה מאוד ברור. זה יכול להיות פריפריה גיאוגרפית, שזה כמובן אזור הנגב, אזור הגליל, עוטף עזה, יהודה ושומרון, יישובים שיש להם בהחלטת ממשלה עדיפות לאומית. ובנוסף יש לנו פריפריה חברתית, שזה יישובים במצב סוציו-אקונומי יותר נמוך, שנמצאים גם במרכז הארץ, כדוגמת רמלה, כדוגמת לוד, יישובים שבאמת זקוקים לסיוע שלנו על מנת להביא את התרבות. תגידי, וכשאתם בוחרים את ההצגות, נאמר,
כך כדוגמה. אתם בוחרים חומרים שהם הפופולריים כדי שיביאו קהל, או שאתם דווקא אומרים בואו ננסה לחשוף אותם לדברים שהם אינם כל כך פופולריים כדי אולי לפתוח אותם לעוד עולמות? איזה יופי. שאלת אותי שאלה נהדרת, אני שמחה לענות עליה. בעצם אנחנו תפקידנו להביא את המיטב ומהכל. כמובן שהאמנות הפופולרית מגיעה, מגיעה גם בעזרתנו ולפעמים גם בלעדינו. אבל מאוד מאוד חשוב לנו להביא את המגוון כולו. זאת אומרת, גם את האומנות החוץ רפרטוארית, שמעת מאייל בוודאי על, על הנושא של התיאטרון האחר, תיאטרון שהוא חוץ רפרטוארי, סדרות של קונצרטים, קונצרטים קלאסיים, ובעצם אנחנו, הקריטריונים שלנו בנויים כך שככל שהיישוב לוקח מגוון יותר רחב, הוא יכול להרשות לעצמו גם לקחת דברים שהם קשי שיווק, ולדעת שגם אם האולם לא יהיה מלא, ובתוך אולם של 800 מקומות הגיעו 500 איש בסיוע הכסף שלנו, גם לאותם 500 חובבי מחול. ואיך אתם בודקים את המשובים של האוכלוסייה? אולי טעיתם בגדול? אז בשביל זה יש את רכזי התרבות, את מנהלי התרבות ביישובים, ואנחנו בקשר כל הזמן צמוד איתם, אנחנו מייעצים להם, כמובן שאין לנו כוונה חלילה להכשיל אותם או להיכשל ביחד איתם. הכוונה היא לאט לאט לחשוף אותם לעוד ועוד פרויקטים ועוד ועוד תחומים שבאמת הם פחות מכירים ומגיעים. אז אנחנו ברשותך נעבור אלייך, דליה חרלאפ, מה שלומך? מצוין. מה דעתך על השירות שאתם מקבלים? השירות הוא יוצא מהכלל. זאת מתנה לפריפריה. את זאת ראינו ב... ניתן דוגמה בעופרת יצוקה, שהיינו במלחמה והיה קשה מאוד. מי שערים ועזר לנו קצת לחייך, זו הייתה תרבות לישראל. בבוקר הגיעו מיניבוסים עם כל כך הרבה שחקנים והציפו את כל האזור בכל כך הרבה תוכניות, העלו חיוך לפנים, הרימו את המורל. שם הרגשנו באמת שתרבות לישראל בשיתוף המשרד לתרבות עם השרה לימור לבנת עשו עבודה יוצאת מהכלל. תגידי, אבל באמת הזכרת את עופרת יצוקה, ובכלל המצב בחבל אשכול הוא לא פשוט, הוא די מורכב עבור התושבים והאזרחים שחיים שם באזור. איך באמת התרבות משתלבת במצב ביטחוני קשה? התרבות היא האור בקצה המנהרה, נאמר. זאת הנשמה שלנו. לולא התרבות, המצב רוח היה כל כך ירוד. התושבים, אגב, צורכים יותר או פחות דווקא בתקופות כאלו? בוא נאמר כך, כשיש אווירה תרבותית, וכשאנחנו קיבלנו ונותנים לנו, התושבים יוצאים לתרבות, הם מכבדים את מה שנותנים להם, והמצב רוח הרבה יותר טוב כשיש תרבות. תרבות זאת נשמה. תרבות זה מצב רוח. תרבות זה חיוך. יש לה תפקיד באמת מאוד. ויש לה תפקיד מאוד... זה הלב, זה הלב. היא התרבות. אבל אני מתעניינת לדעת, ובאמת אני בורה בעניין הזה, אבל לפחות על פניו זה נראה לי שבאזורים האלו, המרוחקים יותר, התרבות שקיימת היא תרבות שהיא קיימת סביב המתנסים או סביב ימי העצמאות. יש באמת תוכנית תרבותית שנתית? יוצאת מהכלל. יש תרבות... בואי אני אומר לך, אם מגיעים אלינו במשך השנה 15 סופרים, מוזיקאים, מפגש כזה בין הסופר לבין המוזיקאי ומוזיקאי מהשורה הראשונה, כשהם בערבים ממלאים אולמות, והם באים לספריות, ומגיעים 100, 150 איש, ומאזינים להם, השילוב של הסופר, בטווח עין, ובטווח נגיעה, והוא יכול לשאול שאלה, והרגשה משפחתית, מה יותר טוב מזה? את עצמך מגיעה לאירועים האלה? ודאי, אני... ספרי לי על האחרון שהיית. מה? האחרון, אני אתן לך דוגמה. האחרון היה ניסים קלדרון, הגיעו אלינו 4 מוסיקאים, חמי רודנר, אירמי קפלן וקובי אריאל. זה היה פשוט נפלא. כן. זה היה משהו שבאמת אפרת אפרת בן לא אפרת בן צור אפרת בן צור כן וערן צור. שילוב כזה, זה התושבים פשוט היו בהלם.
אומרים לי, דליה, איך הבאת את זה? אמרתי, הבאת את זה הודות למנהל תרבות, שנתנו לנו פרויקט כזה, שלא, המועצה לבד לא הייתה עושה. לא הייתה יכולה לעשות משום שאין לכם את התקציב לעשות את זה? אין את התקציב, לא היה את התקציב. ובכמה הם עוזרים לכם, מסייעים לכם, כדי שתושבים יוכלו להיות נגישים? הם עוזרים בהרבה מאוד כסף. הם עוזרים לנו בהרבה. בואו נאמר, לא היינו מרימים את הפרויקט הזה, אם זה לא היה, אם לא היה לנו את העזרה, את הדחיפה, בואו נאמר אפילו את הדחיפה. בואו, תעשו, הנה אנחנו נותנים לכם, הנה אנחנו עוזרים לכם. וגם ליצור מפגש כזה, בואו נאמר, כמנהלת תרבות, לא היה עולה בדעתי להעלות עכשיו את ארבעה אומנים. ברור. בצורה כזו, והם באים אחר הצהריים, בשעה כזאת שיצאו בשלום, עם כל הפקקים, הגיעו אלינו. אז הנה, אז באמת דיברת על שחקנים מיוחדים שהם חלק מתרבות לישראל, וברשותכם אני רוצה באמת לעבור ולצרף אלינו את שחקן תיאטרון הקאמרי ובית לסין, אייל רוזלס. שלום אייל. שלום אפרת. מה שלומך? נפלא. אני שמחה שהגעת אלינו לתוכנית. אני גם. אנחנו מכירים אישית, ואני מאוד מעריכה את עבודתך, שחקן נהדר, ובוא תספר לנו על הקשר שלך לתרבות לישראל. תרבות לישראל. יש לי מופע. יש לי מופע שהם בעצם חושפים אותו לקהל. דרכם אני מגיע איתו באמת לכל קצווי הארץ, מדן ועד אילת. בוא ספר על המופע. צמד לצ'וקולטה, שרים וצוחקים אהבה. גבריאל הדר ואנוכי, אנחנו שנינו ילדים להורים מארגנטינה, אז... בנינו לנו איזה מין קברט כזה שכולו אהבה, שירים מכאן ומשם, מעכשיו ומפעם, וכמובן מערכונים וסקאצ'ים, כי שנינו בעצם מגיעים יותר ממשחק. וזה פרויקט שאתם בניתם לא עבור התוכנית עצמה, אלא נחשפתם או עשו מוכן את החיבור. מיקי מבורך ראתה אותנו, היא הייתה בוועדה רפרטוארית פסטיבל להצגות ילדים, ושם פגשתי אותה והזמנתי אותה לראות את המופע בלי שיהיה לי מושג שזה יגיע ל... והיא ראתה ואהבה, ואז צורפתי לרפרטואר. מעבר לחשיפה מאוד גדולה ולבטח הרבה יותר הופעות מאשר היו קודם לכן, זה נותן לך גם איזשהו ערך מוסף בזה שאתה נחשף, או אולי בעצם אתה חושף את המופע לפריפריה? תראי, אתה פוגש קהלים ופורמטים שזה ממש מזכיר לך למה מלכתחילה הלכת להיות שחקן. למה? כי אני אגיד לך, אנחנו מופיעים באמת בכל הארץ ובכל מיני אולמות וחללים נגיד אפילו, כי לפעמים זה ממש יכול להיות חדר תרבות קטן, חדר פסנתר, אולם כזה או אחר, עם קהלים יותר גדולים, יותר קטנים, אבל מה שיפה זה שאם את מגיעה חצי שעה אחרי שההופעה הסתיימה, אנחנו לרוב עוד שם. עם הקהל. לא בורחים ישר לבן לתל אביב? עזבי אותנו, הם נשארים, זה הקסם. אנחנו, יש לנו עוד מה לעשות. הם נשארים, והם מתעניינים, והם שואלים, והם רוצים, הם רוצים כל כך להיחשף לאומן, לאומנות, לעבודה, לא ממקום צהוב, כן? לא לדעת איך זה בתל אביב ומה קורה עם כוכב כזה או אחר, אלא פשוט באמת לפגוש אומן באופן בלתי אמצעי, אומן ויצירה ואומנות. זה הפתיע אותך? כן. למה? כי אני עושה תיאטרון רפרטוארי, או שאני עושה טלוויזיה, ואתה לא זוכר בכלל שאולי מאז בית ספר, אפרופו ההיכרות שלנו, אתה לא זוכר את המקום הזה של קהל שרוצה באמת לפגוש את ה... אתה מדבר עם הקהל, זהו קשר בלתי אמצעי למעשה. בטח. גם בזמן ההופעה, כי זה באמת אולמות קטנים. מה המקום הכי קטן שהופעת בו? הופענו ב... מעלית. לא, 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 אבל היו שם קופסאות שימורים, אני אגיד לך. היו שם מאחורה קופסאות שימורים. זה הכל אגב בתשלום, נכון? זה לא בהתנדבות. כן, תראי, תרבות לישראל מסבסדים חלק מהתשלום, וזה, אני חושב שזה חלק מהכוח שלהם, אבל זה גם עבודה של שיווק וחשיפה, כי צריך להזכיר לאנשים שיש אלטרנטיבה בנוסף למה שהרפרטוארי מציע, שזה נפלא. ואת יודעת, כבודו במקום, שיש עוד דברים איכותיים, ואני לא מדבר על פרינג', אלא באמת דברים של טובי האומנים, יש, אם את תבדקי את הרפרטואר של תרבות לישראל, את כולם את תפגשי שם. כולם את תפגשי שם, אבל בדברים יותר אישיים. אגב, ההפריה הזו היא הדדית? אתה גם מרגיש שאתה מקבל מהם דברים שיכולים להשפיע על האומנות שלך? בטח, בטח. זה לא מדיד בכלל, כי זה שם, זה נאגר, אבל זה משהו שבפורמט אחר אין לך. אין לך, אז אין אפילו למה להשוות. אז תן לי דוגמה למשהו כזה שהשפיע עליך. תראה, אני לא שאלה שהיא גם מופע שאני מספר סיפורים. גם כן בתרבות לישראל.
אני כל הזמן מקבל סיפורים מהם, מהקהל. הם ניגשים אליי, זאת אומרת, היום חלק מהתוכנית שלי היא מסיפורים שקיבלתי מהם, שניגשו אליי אנשים, ובהתייחס לסיפור ששמעו ממני, אז הם סיפרו לי סיפור. עכשיו, מעבר לפרנסה, הרי זה בסופו של דבר גם פרנסה, אבל זוהי גם שליחות עבורך, אתה מרגיש, אתה עושה איזשהו שינוי? אני נבעל מהמילה הזאת, אני צר עולמי כעולם נמל, אני צריך את זה, הרי את יודעת, גם אנחנו צריכים את הבמה. אבל כשאתה רואה שיש באמת איזה משהו כזה שעובר, איזה נשמה שעוברת ומשהו קורה, אז אתה מאושר. ובמקום הזה, שאתה מגיע, יוצא קצת מתל אביב, מאזור המרכז, אתה מרגיש שזהו מקום שאתה יכול לעשות בו איזשהם ניסיונות, ניסויים, חממה ניסיונית לרעיונות חדשים? אני לא עושה ניסויים על הקהל שלי, אני מגיע מוכן, אני מגיע עם מופע מעוקצה ומוכן, הניסויים... תראי, אתה לא מחויב לתקצוב ולתקציבים, אתה עושה דבר אינטימי, עם יותר נשמה ויותר חשוב עם נשימה, כי אתה באמת לא צריך למלא עכשיו אולם של 400 איש כדי להוציא השקעה, אז יוצאים דברים יותר אישיים, יותר ממוקדים, שלא באמת פונים לכל הקהל של ועד עובדי נמל אשדוד, אבל פונים להרבה אנשים. סיפרת מקודם, ציינת שבסוף ההופעה אתם נשארים לשוחח הרבה מאוד פעמים, אתה והקהל. כמעט תמיד. ויוצא לך ברגעים האלו, מעבר לסיפורים, גם לשמוע, אולי להכיר כישרונות מקומיים, אנשים שבאים להתייעץ איתך, תן לי כיוון בתור אחד שהצליח. כל הזמן, אבל אני כן איתם, אני לא מזמין אותם. להצטרף, אין מקום לכולם. זאת אומרת, אתה גם ריאלי וגם אתה שומר על המקצוע שלך, שלא ייכנסו יותר מדי כישרונות. אתה יודע, הרי הפריפריה היא מלאה באמת בכישרונות יוצאי דופן, אני חושבת, ומאוד שונים מאלו אשר אנחנו מגיעים מהמרכז, לקצפתיים, טיפקס בזמנו, כנסיית השכל. הכל מגיע מהפריפריה, גבירתי. מאיפה אתה בארץ? אני מאילת, הכי פריפריה שאת... יכולה לעלות על הדעת. הכל מגיע, ישראל קטנה. מה שיש שם זה יותר רעב, יותר משהו כזה, לא, אני לא אגיד בתולי, אבל אין מה לעשות, בתל אביב, תל אביב עולה על גדותיה. רוויה. ושם לא. הבנתי. טוב, אז אני מאחלת לך הרבה בהצלחה, שתמשיך להופיע ולהצליח, ושכולם כולם מוזמנים. אני מזמינה את כולם למופע שלך. אני אזמין אתכם. תודה רבה. ביי. עם כל הפרגון. בכל זאת, מה הייתן רוצות לשפר בתחום התרבות בפריפריה? רינת ודליה, נתחיל איתך, רינת. אני לא חושבת שהייתי רוצה לשנות בפריפריה, כי הפריפריה היא פריפריה עם קהל צרכני מדהים. הייתי רוצה בהחלט להרחיק לכת ביעדים שלנו. ואם התחלנו ככה בפתיחה מאוד גדולה, בכמויות גדולות של אירועים בפריפריה, הייתי רוצה, ואני מאמינה שמשרד התרבות עם המדיניות שמאוד מטפח את הפריפריה, לפחות להכפיל את מה שהשגנו, okay. לעשות עוד הצגות ועוד קונצרטים כסף. ועוד okay. מחול ועוד אירועים. אבל אני חייבת להגיד שהקהל, אני לא רוצה לשנות את הפריפריה, הקהל בפריפריה הוא קהל מדהים, צרכני, איכותי, והנה, שמעת את אייל, הוא פשוט תענוג להגיע אליו, האומנים okay. באמת נהנים. ומילה שלך, דליה? אני הייתי רוצה שימשיכו עם מה שהם עושים, ויגדילו להביא מופעים גדולים, כמו שהיה, למשל, אני אתן דוגמה, בקיץ הגיעה תזמורת נתניה, התזמורת הקיבוצית, קונצרט יוצא מהכלל על הדשא, באו המונים, זו הייתה חגיגה גדולה, מוציאים את ההמונים. כן, אז נאחל לכם באמת. ולכן אני מאוד הייתי רוצה שיגדילו בהחלט. במופעים האלה. תודה רבה לשתיכן. תודה רבה. התוכנית משודרת בחסות. גינדי תל אביב, פרויקט של פעם במאה שנה. הערב במגזין. המינוי שלי הצליח להרגיז כמה אנשים. הוא היה מפכ"ל צעיר ומבטיח, אבל אז נאלץ להתפטר. להוציא מעבריינים, מידע כנגדי. משה קרדי סוגר חשבון. המפכ"ל הוא הרבה יותר חזק מסרתי. חושף משטרה שלא הכרתם. מאבקי כוח, נקמנות. תקיעת סכינים בגב. המגזין, הערב, 5:58. When it's HBO on yes, you can always expect more. מי שמבין בטלוויזיה כבר יודע. Yes, oh, ערוץ שקורא.
כולו יצירות מופת. יס אור הוא הדבר הכי טוב שיקרה לכם החורף. חייגו והצטרפו למעל מיליון צופי יס שכבר נהנים מסדרות המופת של HBO ללא תוספת תשלום. יס אור, אל תתפשרו על פחות. יס. אל תבכו שלא נשאר, כי זו באמת ההזדמנות האחרונה. מנקים עדפים במשמר לצרכן. ג'ינס ליוויס לגבר שבמבצע רק ב-199 שקלים. בקנייה של יותר מ-200 שקלים. אתם עוד פה? המשמר לצרכן. חלמתי שאני מתעוררת באמצע הרחוב. והיום זה היום שאני מתחתנת. ואין לי עדיין כלום. אפילו לא חבר. משהו משך אותי פנימה. שם מצאתי אותה. מדהימה. מימי אמרה שהוא מחכה אצלה בבית. נכנסתי. רק סבתא שלי הייתה שם, שאלה איפה החתן. ואז ראיתי אותו. בדיוק כמו בכיתה ג' מעצבן. זאת הייתה אהבה ממבט ראשון. פלאפון מציגה, זוג מהחלומות, זוג סמארטפונים וגם חבילה משתלמת של דקות, אס-אמסים וגלישה. בהצטרפות לתוכנית שבמבצע, בתשלום חודשי קבוע. פלאפון, הרשת המהירה בישראל. חדש מפיראוס, לבנה עם שמן זית, שום ועשבי טיבור. לבנה פיראוס, חגיגה של טעמים. בובה, בואי אליי. בובה. בובה. יש דברים שאפילו החבר הכי טוב שלך לא יגיד לך. סובלת מריח רע בפה? את לא לבד. כרבע מהאוכלוסייה סובלת מכך. לכן פיתחנו את משחת השיניים Orbital Triple Action עם Breathanol, חומר פעיל אנטי-בקטריאלי המשמיד את רובד החיידקים ומונע ריח פה. Orbital Triple Action עם Breathanol. נשימה רעננה לאורך זמן. תרגישו חופשי לפתוח את הפה. Orbital. קרמן במצדה. כבר חודשיים אני מחכה לזה. אני רק משפצר את הדרייפט לשאסי, והיינו פה. לא קל. בואו נעשה לכם את זה קל. בלעדי ללקוחות קהל. 15% הנחה בארקיע על חופשה במגוון מלונות, הכוללת כרטיסים לאופרה קרמן במצדה. לפרטים ולהזמנות ארקיע, כוכבית 5758. עושים את זה קל. הגיע הזמן שכל אזרח ואזרח בישראל יקבל הרבה יותר. מצטרפים לטריפל שבמבצע ומקבלים אינטרנט במהירות 100 מגה, טלוויזיה עם מגוון חבילות וטלפון ללא הגבלה, רק ב-329 שקלים לחודש, והחל מ-20 שקלים לחודש לספק אינטרנט. כך תחסכו 40% לעומת המתחרים. המחיר ל-18 חודשים. להצטרפות כוכבית 6900. מדהים כמה נפלא אני מרגישה עם האור שלי. בזכות לוריאל אייג' פרפקט להאזנה אינטנסיבית ללילה. האור שלי נראה חלק, מוצק וזוהר יותר. Age Perfect לילה מכיל 10 שמנים יוקרתיים ופרו-קלציום המסייע בחיזוק האור. לוריאל פריז מציגה Age Perfect לילה להזנה אינטנסיבית. להשיג בסופר פארם. כי מגיע לנו הטוב ביותר. איך אומרים לך? אומרים לי מאיר בובק. תכירו את מאיר בובק. מה הבאת איתך? יש שם איזשהו טיפוס מאחוריך? כן, קוראים לי דני. תכירו את דני בובק. בשני. איך אתה עושה את זה? איך פתאום נהיים פתאום? בובה של תחרות בלעוף על המיליון. האם בפעם הראשונה בובה תיקח את הקופה? מאיר טוב בטריוויה? אתה לא מכיר אותו. אחרי השאלה השנייה הוא מתרסק. יופי לך. לעוף על המיליון, שני אחרי החדשות. Cause this is Africa. בשביל שוט טוב אני מוכן לעשות הכל. It's time for Africa. Say shalom. Salom. Sha sha sa sha sa sha sha. ההר האחרון, מחר אחרי החדשות. להקים תיאטרון היא משימה לא פשוטה. על אחת כמה וכמה תיאטרון בפריפריה והכשרת קבוצות נוער לעבודה בתיאטרון הקהילתי. יצאנו לאפולה לתוכנית מיוחדת של הסוכנות היהודית בוחרים מחר בסימן תיאטרון. אנחנו
במסגרת הפעילות שלנו בסוכנות היהודית אנחנו מקדמים קהילות צעירות. קהילות צעירות זו אליהן קבוצות של צעירים אידיאליסטים שמחליטים להפשיל שרוול ובעצם לפתח ולקדם את החברה הישראלית ולפעול לשינוי חברתי. יש סדר גודל של 100 קהילות צעירות כאלה בכל רחבי הארץ. חברי הקהילה הצעירה באפולה הם קבוצה של אומנים ואנשי חינוך בגילאי 25 עד 30, המתגוררים יחד בקומונה שמחולקת לכמה דירות. לתנועה שלנו קוראים תנועת תרבות, ובעצם כל מי שחי כאן באפולה הוא מהמקימים והמייסדים של התנועה הזאת. יש חבורה, קהילה של אומנים מחנכים, שרואים את התפקיד שלהם בעיצוב השדה התרבותי, החינוכי והחברתי, באותו מקום וגם בארץ, כתפקיד שהם לוקחים על עצמם. אורח החיים שלהם משלב בין עשייה אומנותית לבין עבודה עם הקהילה באפולה. המטרה שלנו זה בעצם לחדש את התרבות דרך קהילות ברחבי החברה הישראלית, דרך חינוך ויצירת קבוצות של נוער שמתעסקות בתיאטרון, מוזיקה, אומנות פלסטית. קהילה צעירה הינה דרך חיים. מדובר בצעירים החולקים קשר ביניהם, מבוחרים במגורים בפריפריה כמקום קבע. מה שאני עושה זאת אומנות, כי אומנות חייבת להיות קשורה לאנשים, ואני חושב שרק בתוך המקומות האלה אפשר באמת לעשות אומנות שמדברת אל אנשים, ושאומנות תמיד הייתה חברתית וחייבת להישאר גם חברתית, ולנסות להקים מפעל שהוא מקרב את האומנות לאנשים, לקהל שלה. וזה מדהים לגלות עד כמה אנשים נענים לקריאה הזאת, כמה אנשים רוצים להיות חלק ממעשה תרבותי. אני חושב שחייבים להישאר כאן וליצור במה חדשה ליוצרים צעירים שמתמודדת עם השדה החברתי וגם עם הבעיות שיש בארץ. אני חושב שזה מקום טוב להתחיל ממנו. התרבות והאמנות הישראלית הפכו עם השנים לשגרירות ההסברה הטובות ביותר שלנו. איפה שדיפלומטיה נגמרת, האמנות מתחילה. אני רוצה לומר שלום לשני יצואני תרבות ישראלית. שלום לרודריגו ויינר, מנכ"ל דסק אמריקה הלטינית בהסתדרות הציונית העולמית, וליפז בן יצחק, שליחת הסוכנות היהודית באוניברסיטת מסצ'וסטס. שלום לשניכם. שלום. רודריגו, האמנות והתרבות הישראלית באמת יכולות להיות שגרירות של ההסברה הישראלית? בהחלט, בהחלט. אם אנחנו מדברים על תרבות ומבינים את תרבות ככל מעשה ידם, לא תמיד חושבים שישראלים יכולים לעשות תרבות כמו שיש באמת בישראל, חושבים דברים אחרים. אם כי באמת בשנים האחרונות כל סרטי הקולנוע שלנו הרי זוכים בהצלחה מאוד מאוד רחבה בעולם ועושים עבודה נפלאה עבור התרבות שלנו, אבל אותי מעניין לשמוע מה קרה למשל כשהבאתם את הלהקות הצבאיות. וואו, כשהבאנו את הלהקות הצבאיות בחודש נובמבר. שהופיעו איפה? הופיעו בשלוש מדינות, בברזיל, בארגנטינה ובאורוגוואי. איך קיבלו אותם? וואו, זה קשה לתאר את זה. הם קיבלו אותם ממש וממש בהתרגשות רבה. אנשים פתאום ראו חיילים ששרים, הרי כולם, לא כולם רגילים לראות חיילים ששרים. אנחנו אצלנו בדרום אמריקה, חיילים שרים במצעדים, עושים מרצ'ים וכאלה, אבל לראות הפקה כזאת ו... הם הופיעו מול קהל יהודי, מול קהילות יהודיות, או גם מול קהל מקומי? כן, כן. המחלקה לפעילות בתפוצות בעיקר עוסקת בקהל יהודי. אוקיי. כן, אנחנו מנסים ליצור שיג ושיח ציוני בכל הקהילות, וזה חלק מהמשימות שלנו. ליפז, את עובדת הרבה בקמפוסים, כאמור. איזה אירועים או איזה אומנים מגיעים אליכם? מגיעים אלינו מגוון מאוד רחב של אומנים. אם זה אומנים מוזיקאים מאוד מפורסמים בארץ ובעולם, עידן רייכל למשל ועברי לידר שמגיעים המון לסיורים שונים, אבל גם אומנים קצת יותר, קצת פחות מוכרים, אבל מיוחדים מאוד, כמו שורטי שהופיע אצלנו באזור של הקמפוס שלי. והיא ככה משדרת גם את הפן ההומו-לסבי של הקהילה היהודית, מין בעיתות, שיקיות מיוחדת. דברים שהם בעצם לא צפויים היו מבחינת הקהילה. בדיוק. את יכולה להיזכר באיזושהי חוויה שהייתה משמעותית ביותר? חוויה משמעותית ביותר יש המון. זה קשה ככה ברטרוספקטיבה כזאת של כמה חודשים להגיד את זה, אבל מה שאני כן יכולה להגיד זה שבתור שליחי ליל אנחנו חווים המון את הקהילות שלנו בתוך הקמפוסים. אנחנו עובדים גם עם הסוכנות היהודית, גם עם משרד ההסברה והתפוצות וגם עם ההיללים.
וזה נותן לנו מעמד מיוחד. אנחנו יכולים להביא גם את הפן הסברתי ולהשתמש בתרבות בתור איזשהו פן יותר הסברתי. והוא מחולל יותר. באמת? את מרגישה שהאומנות והתרבות הישראלית מחוללים איזשהו שינוי? לחלוטין. אם יש קמפוסים שונים בכל ארצות הברית ובכלל בעולם, אבל כל אחד מאיתנו מחליט איזה מדיניות תרבותית לעשות בתוך הקמפוס שלו, אבל אני יכולה להגיד ככה על האזור שלי יותר, שכשאנחנו מדברים על תרבות, אנחנו בעצם מדברים על דרך מאוד נוחה להנגיש את ישראל לקהל הרחב. סרטים במיוחד הם דרך מדהימה לגשת אל כמה שיותר סטודנטים אמריקאים, יהודים, שבעצם אין להם דרך לגשת לישראל, אלא מלבד באמת לראות איזשהו סרט, איזשהו מופע תרבותי קצת פחות, יותר בסיסי, שמביא את ישראל בצורה יותר פיקנטית ופחות פוליטית. וזה דרך מעולה, קודם כל, להנגיש להם את ישראל, להביע להם את ישראל, וכן להכניס את ההסברה הישראלית. כן, רודריגו, אני רוצה ברשותך לחזור אליך. ומעבר ללהקות הצבאיות והמוזיקה, אתם מביאים גם אומנות אחרת. ברור. קודם כל, כמו שליפז אמרה, הקולנוע הישראלי בשנים האחרונות מאוד מאוד הצליח, והמון סרטים הוקרנו בדרום אמריקה, גם בקרב הקהל היהודי וגם בקרב הקהל הלא יהודי, סרטים שתורגמו לשפות רבות, כמו נגיד בופור, עץ לימון, אני חוזר על השאלה ששאלת מקודם, כאילו זה ממש, ממש, איך קוראים לזה? תגיד בספרדית. לא, אני לא אגיד בספרדית. זה ממש שגרירים. שגרירים, כן, ממש שגרירים. אתה יודע, זה מעניין אותי לשמוע, אולי לך יש תשובה. סיפרת על שלוש מדינות שונות, נדמה לי על ארגנטינה וברזיל. ברזיל ואורוגוואי, איפה שהיו הלהקות הצבאיות. הלהקות הצבאיות. כן. אתה אחראי על כל אמריקה הלטינית. אני, נכון. נכון? הרי זה תרבויות מאוד שונות. כשמדברים על אמריקה הלטינית, יש שם כל כך הרבה תרבויות שונות אחת מן השנייה. ובכל זאת אתה מספר שלמשל הקרינו את בופור, סיפרת, וזה מדבר אל כולם. תראי, לא אל כולם. זה מוזר, כי זה באמת... זה תלוי מאוד בחינוך הציוני, כמו שאת אומרת, התרבויות בין המדינות היא מאוד שונה. אבל בופור כל כך שלנו, לא המקום כמובן, אבל... כן, בופור זאת דוגמה למשל ש... היא מאוד הצליחה בקרב הקהל היהודי. אנחנו לא הקרנו בופור בקרב הקהל הלא יהודי. אבל אלו שמתעניינים, צריכים להבין שבדרום אמריקה, בעיקר ארגנטינה, באורוגוואי, יש חינוך ציוני אדירה. אנשים ש... את תלכי, תדברי עברית, ואנשים ידברו עברית איתך. וככה, את רואה שאני מדבר עברית ואני לא מזמן בארץ. וזהו, בדיוק. אז באמת, שאלה לסיום אלייך, ליפז. נדמה לי שלשכנינו, המדינות הסמוכות אלינו, החוזק שלהם לא מתבטא בהסברה התרבותית והאומנותית. זה אומר שלנו יש פור עליהם? אני חושבת שהשכנים שלנו, באמת, מדינות ערב, מתמקדים יותר באמוציות, בלהציג את עצמם כקורבן. כשאנחנו מדברים על הסברה הישראלית, אנחנו באמת משתדלים להציג את עצמנו בתור יצעני תרבות, בתור תרבות, ציוויליזציה מערבית אמיתית. במובן הזה הייתי אומרת שיש לנו סוג של יתרון, אבל שוב, לא הייתי אומרת שאין להם תרבות בכלל, מדובר בסך הכל בתרבות אדירה. אם זה נשמע ככה, לא לכך התכוון. לא, ממש לא, אבל בכל מקרה כדאי תמיד לציין שאנחנו, החוזק שלנו מתבטא בזה שאנחנו מציגים את עצמנו בפן חיובי תמיד. טוב. זה מה שאנחנו משתדלים לעשות. אז נאחל לשניכם בהצלחה, רודריגו וליפז. תודה שבאתם לפנינו. תודה רבה. מדי שבוע אנחנו יוצאים למסע בקהילות ישראל בעולם. היום אנחנו עם מינכן. מינכן היא בירת מדינת בוואריה אשר בגרמניה, והעיר הגדולה ביותר בה. במינכן חיה הקהילה היהודית השנייה בגודלה בגרמניה אחרי ברלין. האוכלוסייה היהודית, שמונה כיום כ-9,000 נפש, מורכבת ברובה מיהודי ברית המועצות לשעבר. ב-1919 הוקמה בעיר מינכן המפלגה הנאצית בראשות אדולף היטלר. כיום יש בעיר מרכז תרבות יהודי. המרכז עצמו זכה בפרס גרמניה לתכנון עירוני וכולל בית כנסת, מוזיאון ומנהרת הנצחה. העיר ידועה גם בעקבות טבח מינכן שהתרחש בספטמבר 1972. במהלך האולימפיאדה ה-20 שהתקיימה בעיר נרצחו 11 ספורטאים, מאמנים ושופטים, חברי המשלחת האולימפית הישראלית, על ידי מחבלים פלסטינים מארגון ספטמבר השחור.
הטבח נחשב עד היום לאחת מפעולות הטרור הידועות ביותר עקב נסיבות התרחשותו במהלך משחקים אולימפיים המייצגים שלום ואחווה עולמית. 30 שנים אחרי, בשנת 2002, התקיימה במינכן תחרות אליפות אירופה באתלטיקה. אלכס אברבוך, אתלט עבר ישראלי, זכה במדליית זהב וזכה בתואר אלוף אירופה בקפיצה במוט. אגב, 4 שנים לאחר מכן, זכה שוב בתואר אלוף אירופה בתחרות שהתקיימה בשוודיה. כיום עונה העיר מינכן כ1.5 מיליון תושבים ונחשבת לאחת הערים המובילות והחשובות בגרמניה, ידועה ברמת חיים גבוהה מאוד ומהווה בסיס עסקי לענקי ביטוח ולחברות עולמיות כמו מקדונלדס, BMW ומייקרוסופט. נמצא איתנו מוריץ ברד שהגיע ארצה ממינכן גרמניה בעקבות ציונות ואומנות לתוכנית מסע רימון של הסוכנות היהודית בבית הספר למוזיקה רימון ברמת השרון. Hello Moritz, how are you? Hi Efrat, I'm great. Thank you for coming to our studio. Thanks for having me. Please first of all tell us a little bit about yourself. Well, I'm 28 years old. I studied music for the last 4 years in Germany. Mm-hmm. And in fact I studied to be a music teacher in high school. Mm-hmm. And 2 years ago I came to Israel for the first time on a Taglit program and I had a great time there. It was very interesting and so afterwards I thought about options to come back to Israel. And how did you hear about Masa Rimon? On the last day of the Taglit program we heard about Masa and they have all kinds of programs to come to Israel. So I started searching the catalog for a program that fits me. And then I found the Masa Rimon program. And has the Israeli Masa experience influenced your music? Definitely, yes. Yeah. you want to hear how? Yeah, of course. Okay. So, well, I grew up with the written music, you know. Mm-hmm. In Central Europe, music is very much written down in notes. And so you're used to play from notes. And the big difference that I experienced here from the very first moment in making music is that people are not so strictly with the notes. They, mm-hmm. In fact, I studied with a lot of people in Rimon that are not fluent in reading notes at all. So they just play and hear and listen and it's a very different approach towards making music and it's much more creative, I think. You play the trumpet? Yes. I heard. And do you listen to the Israeli music? Yes, I do. Which one do you like most? I like very much Shalom Chanoch, Arik Einstein, but also when it comes to trumpet, of course, mm-hmm. there's Avishai Cohen, and I heard him live in a concert, and he's a great player. So what are your future plans? Well, after this program that goes until July, I will go back to Germany to finish my degree in university there. Okay. But I think about coming back to Israel afterwards. Oh. Thank you very much for coming to the studio and I wish you the best. Thank you. אנחנו עוברים ממבטא גרמני למבטא אמריקאי. נאמר שלום לאבי מאיר. כולנו מכירים את היוטיוב ועכשיו אנחנו רוצים ללכת עם הג'וטיוב. קודם כל, על איזה מבטא מדובר, אני לא יודע. כן, רק חדי האוזן מצליחים להרגיש. טוב, ובכן, התרבות הישראלית הינה תרבות עשירה ומגוונת, אך לא קלה לפענוח. על מנת ללמוד את המורשת התרבותית של ישראל מקרוב, החלטנו לבדוק את סצנת התרבות במדינה היהודית האחרת. הרי היא מדינת ניו יורק. כאן אנו רואים כיצד הפכו תושבי העיר ניו יורק את הרכבת התחתית לבמה אומנותית. אולי זה מה שצריך לעשות עם הרכבת שלנו. אגב, זה יזיז שם משהו. עם כל השביתות האלה. אולי ועד העובדים ינסה לפתור את השביתות. סליחה, לרגע אני... בואו נראה את ועד העובדים עושה את זה. קוראים לזה יום בלי מכנסיים. אגב, ניסו לעשות את זה גם ברכבת הקלה בירושלים, זה לא כך יסדר. זה לא עבד. לא. מעניין למה. ואם חשק לבכם בקצת טבע דומם, הרי יש לנו את תחנת גרנד סנטרל, גם בניו יורק. Really excited that all you guys are here. We've got a really exciting mission that we're going to be doing today. We're going to be freezing in place on cue at the exact second.
צבע דומם. טבע דומם, מה קראת לזה? אכן, כן. כן. עכשיו נמשיך את הסיור שלנו במעוז התרבות היהודית והישראלית הידוע, הרי הוא יפן. ברור. ברור. תסתכלי מה זה, זה מעולה. אוי, זה נחמד לראות את זה, עם עיניים מלוכסנות, איזה יופי. עכשיו נחזור רגע לארצות הברית, שם שירי ארץ ישראל היפה עלולים לצוץ ממש בכל מקום. מה זה? זה במשחק פוטבול, למה לא? עכשיו תסתכלי על הזה מאחור. מי, הבובה? כן. עושה ריקודי עם. אין, קצת כמו אבא נגילה, לרומם את האווירה. ברור. וכדי שלא נשאר חייבים, הרי לנו הצדעה קצרה לתרבות העולמית מעל במה, איך נאמר, קצת בלתי צפויה. קצת ליידי גאגה, למה לא? הם בהלם או שנדמה לי? הם לא מכירים את זה. הם לא מכירים. אין להם מושג מה זה. צריך, הנה, יכתבו לזה מילים עכשיו, בעברית או ביידיש? בטח. אגב, זה אמיתי. תפוס. אכן כן. תודה רבה ושבת שלום, אבי מאיר. תודה לך, שבת שלום ונתראה ברשת. נתראה. אנחנו רוצים באמת להזמין את כולכם להיכנס לדף התוכנית באתר ננה 10, להגיב אצלנו בתוכנית, ואנחנו נתראה בנקודה הבאה, ואל תשכחו לרגע, אם תרצו, אין זו אגדה. אורה, אורה, כחול עבד רבי, רמיו, כן. אין שרשרת ידיים אחת, אין כתף אין חזית מאוחדת, אבל יש לא מעט, אבל יש תפיות, חזיות, ידיות, מפליות מתוצרת הארץ. וישנו גן חיות ובגן החיות, הריות מתוצרת הארץ, בסדרים ונימוס, אל תשאל לפטנט, זה תמיד מתוצרת הארץ. ובתולות בציון מדברות באקצנט. אז מה, כבר גרת לבד? לא, הלוואי איזה. גרה עם אמא שלי. המשפחה שלי, במשפט, זה אני ואמא שלי. איפה אבא שלך? נפטר, זכרונו לברכה. מתי? לפני 3 שנים. דדי. דדי.